אז ביום שישי אחר הצהריים, בית הדין הגבוה לצדק בהאג מפרסם את החלטת הביניים שלו בתביעה של ישראל נגד דרום אפריקה. בשורה התחתונה, הדבר החשוב ביותר בהחלטה הזו הוא מה שאין בה. אין שם צו גורף שקורא להפסקת הלחימה, יש שם כמה צווים אחרים מוגבלים בהיקף שלהם, שהם אינם נעימים לאוזניים ישראליות, אבל נאמר ככה בזהירות, אפשר להתמודד איתם. במשך כחצי שעה, נשיאת בית הדין, השופטת האמריקנית דוניהו, מקריאה ביקורת קשה, לא נעימה לאוזניים ישראליות, עם רטוריקה שעל פניו לא בשרה טובות, אבל כשהיא מגיעה לתכלס, יש שלושה צווים, וכאמור אין צו שקורא להפסקת לחימה. צו אחד קורא להכנסת סיוע הומניטרי, או יותר נכון, לנקיטת כל הצעדים באופן מיידי על ידי ישראל, על מנת לאפשר כניסה של כמה שיותר סיוע. צו נוסף מבקש או דורש להעניש אישי ציבור ואנשים נוספים שלתפיסת בית הדין מסיתים לרצח עם של הפלסטינים. וצו שלישי דורש שישראל תגיש דוח שבו היא תפרט כיצד היא מבצעת את כל מה שהנחו אותה בשני הצווים הקודמים, ובכלל כיצד היא שומרת על חיי הפלסטינים ומאפשרת הכנסה ללא מגבלות של סיוע הומניטרי לרצועה. אלה הם צווים שבישראל לא אוהבים אותם, אבל יכולים להתמודד איתם, ואנחנו רואים שבשורה התחתונה בשטח, הלחימה ברצועת עזה, בח'אן יונס ובאזורים נוספים, נמשכת בעצימות גבוהה. החלטת בית הדין לא משפיעה על העניין הזה, וזה אולי הדבר החשוב ביותר. בנוגע לסיוע ההומניטרי, ישראל תטען שהוא גם ככה נכנס כבר עכשיו, אולי יעשו התאמות כאלה ואחרות בהתאם לדרישה של בית הדין. בנוגע לדרישה להעמיד לדין מי שקורא לרצח עם של פלסטינים לתפיסת בית הדין בהאג, זה באמת שאלה שמעניין לראות כיצד הרשויות בישראל ינהגו בה. קשה להאמין שיעמידו כאן לדין פוליטיקאים או אנשים אחרים שמבטאים את הזעם שלהם לאחר מה שקרה בשביעי באוקטובר. ולגבי הדוח שישראל נדרשת להגיש, כאן לוח הזמנים הוא חשוב. מדובר בחודש, ובמהלך החודש הזה אפשר להגיע לעוד הרבה מאוד הישגים בלחימה ברצועת עזה. בעוד כחודש, כאשר שני האתגרים שנותרו הם אך ורק בח'אן יונס וברפיח, לא בטוח בכלל שתיוותר לחימה בעצימות גבוהה ברצועה, ולכן גם זה עניין משמעותי. סיפור חשוב נוסף בסוף השבוע הזה, ישראל מעבירה מידע לארצות הברית ולאום, לפיו לפחות 12 עובדים של אונרה השתתפו באופן פעיל בטבח בשביעי באוקטובר. כתוצאה מהמידע הזה, ארצות הברית מודיעה שהיא מקפיאה את הסיוע לאונרה, ומצטרפות אליה מדינות נוספות, אוסטרליה, בריטניה, איטליה, פינלנד, וייתכן שבינתיים עוד מדינות יצטרפו לדבר הזה. ארצות הברית עדיין לא מתנערת מאונרה, אפשר להאריך בזהירות שהם יחדשו את הזרמת הסיוע לארגון הזה, אבל יש לזה חשיבות לא מבוטלת בכל מה שקשור ליום שאחרי. ישראל דורשת לסלק את אונרה מרצועת עזה, שלא לומר לפרק את הארגון הזה לחלוטין, מאחר שזה ארגון שלא רק משתף פעולה עם חמאס, אלא גם מחנך באמצעות רשת בתי הספר שלו לאנטישמיות קשה, וזה מה שמגדל בסופו של דבר את חיות האדם שביצעו את הטבח בעוטף עזה וביצעו את מעשה הזוועה שראינו שם. האמריקנים טוענים, למרות הכשלים ולמרות פגמים, אונרה הוא ארגון חיוני שמספק סיוע הומניטרי לפלסטינים. אז עכשיו הקלף הזה שבידי ישראל, שמראה שעובדים של אונרה, שהם עובדים של האום לכל דבר ועניין, השתתפו בטבח בשביעי באוקטובר, יכול להשפיע על מה שיהיה ביום שאחרי. אבל בשורה התחתונה, אני סבור שהגורל של אונרה יוכרע בעיקר בחמישי בנובמבר, אז האמריקנים ילכו לקלפיות ויבחרו נשיא. אם זה יהיה טראמפ, שכבר השעה בעבר את הסיוע האמריקני לאונרה, סביר להניח שהארגון הזה יפורק או לכל הפחות יסולק מעזה. אם ביידן יבחר לקדנציה נוספת, הממשל צפוי להילחם בשיניים על התפקיד של אונרה ביום שאחרי.